טוב, אז בהמשך לזיהוי חיידקים במעבדה, דיברנו על צביעות גרם, צביעות הדיפרנציאליות, דיברנו על זיהוי על פי דרישות תזונתיות ומבחנים ביוכימיים, ובעצם אנחנו כרגע עומדים על האופציה השלישית שיש לנו לזיהוי חיידקים במעבדה, וזה באמצעות המכשיר האוטומטי, הרובוט. הרובוטים היום שמשתמשים בהם במעבדות מיקרוביולוגיה נקראים וייטק בדרך כלל, שוב זה שם של חברה מסחרית, יש סוגים שונים של וייטקים, וייטק 1, וייטק 2, בהתאם לטכנולוגיות שמשתכללות, ובעצם באמצעות המכשיר ניתן לזהות סוגים שונים של חיידקים. המכשיר היום הוא מכשיר מאוד מאוד קטן, באופן יחסי למה שהיה קיים בעבר. בעבר זה היה ממש חדרים שלמים שהיו מחוברים למחשב מאוד מאוד ארכאי, שכל היה מין מקרר כזה שהיה מכיל תאים, ובתוך כל תא היו מכניסים בעצם דגימה, וכך המכשיר או המחשב היו מפענח את הדגימות בהתאם למבחנים שונים שהדגימה הזאת הייתה עוברת. כנ"ל קורה גם בווייטק החדש, רק שהיום הדגימות בעצם נשארות או נמצאות בתוך מבחנות, ושמחובר עליו מין קרטסת כזאת, שבתוך הקרטסת הזאת יש בעצם מאגר נתונים של חיידקים, והקרטסות משתנות בין אחת לשנייה. ישנן קרטסות שמכילות אלפי חיידקים, מאות חיידקים ועשרות אלפי חיידקים. כמובן קרטסת שמכילה מאות לעומת קרטסת שמכילה עשרות אלפי חיידקים, או מידע לפענוח של עשרות אלפי חיידקים, בעצם שונה במחיר שלה, וכך בעצם זה מייקר את הבדיקה. בסוף הפענוח של הווייטק אנחנו בעצם מקבלים סוג של איזה שהם נתונים על אותה בדיקה, ובתוך מאגר הנתונים אנחנו בעצם מקבלים כך. אחד, את תוצאות הבדיקה, זאת אומרת מה האורגניזם שהווייטק שלי פענח, אנחנו מקבלים האם זה גם חיובי או גם שלילי, האם הסטטוס של הבדיקה הוא סופי או שהוא בהליך או במהלך, וכמה זמן חלף מתחילת הרצת הבדיקה, אז אנחנו רואים פה 6 שעות, פה אנחנו רואים 8 שעות, ובנוסף אנחנו מקבלים פרופיל אנטיביוטי, שאנחנו נתייחס לזה בהמשך כשנדבר על אנטיביוטיקות. אנחנו מקבלים פרופיל אנטיביוטי, עם ככה ריכוזים מינימליים, ועם תוצאות המכשיר ועם תוצאות המומחה, שזה בעצם עובד המעבדה. עוד אפשרות לזהות חיידקים הוא באמצעות שיטות מולקולריות, זאת אומרת באמצעות זיהוי על פי ההרכב הגנטי שלהם, על פי הרכב ה-DNA שלהם. הזכרנו את זה בעבר שבעצם ה-DNA הכרומוזומלי מכיל תכונות שמאפיינות מינים שונים, אורגניזמים שונים, והן בעצם נמצאות בתוך ה-DNA, וכשאני רוצה בעצם לזהות תכונה מסוימת, או לפענח אם קיימת תכונה מסוימת, על מנת לזהות אם קיים חיידק כזה או חיידק אחר, או פתוגן כזה או פתוגן אחר, אני בעצם מחפשת את התכונה הספציפית שמאפיינת את אותו פתוגן. ואז במידה והתכונה קיימת, אז אני יכולה להגיד שבעצם הפתוגן קיים. יש לי אפשרות נוספת, וזה בעצם לקחת איזושהי תכונה, שאני לא יודעת כרגע של מי, לפענח את ההרכב המולקולרי של התכונה, ממש את הברקוד של אותו גן, ואז להעביר את הברקוד הזה, להכניס את הברקוד הזה לתוך מאגר מידע, ובתוך המאגר המידע הזה נמצאים בעצם המון גנים של המון אורגניזמים, ואז על ידי השוואה בין הגן שיש לי כרגע, או בין הברקוד של הגן שיש לי כרגע, לבין ברקוד של גן שקיים בתוך המאגר מידע, אני יכולה ללכת ובעצם לזהות את הפתוגנים שלי. אז יש לי בעצם את שתי האפשרויות האלה, כששניהן מבוססות על פענוח מולקולרי, על פענוח של גנים בתוך ה-DNA, תכונות של בתוך ה-DNA. אז אם כך, לסיכום, לזיהוי חיידקים אני משתמשת בעצם בכמה וכמה אופציות. 1, יש לי את הצביעות הדיפרנציאליות כדוגמת צביעת הגרם. 2, יש לי את הזיהוי עצמו על סמך תכונות ביוכימיות, ותכונות שאותו חיידק בעצם מכיל, ספציפיות לאותו חיידק.
יש לי את הרובוט, שזה בעצם אמצעי טכנולוגי, שדרכו ניתן בעצם לזהות חיידקים, ויש לי את השיטה המולקולרית, שמבוססת על בסיס של חיפוש תכונות ספציפיות, משמע גנים ספציפיים, של פתוגנים מסוימים שאני חושדת בהם, או חושבת שקיימים בתוך הדגימה שלי, ואני רוצה לזהות אם הם קיימים או לא. נקודה נוספת שאני רוצה להתייחס אליה זה ממה מושפעים חיידקים. אז כמובן הם מושפעים מתנאי גידול ומפקטורים רבים, אבל הדומיננטי מביניהם זה הראשון שבהם זה הטמפרטורה. טמפרטורה היא בעצם פקטור שמאוד מאוד משפיע על חיידקים, בפרט ובכלל על פתוגנים. יש לנו שני מושגים כשאנחנו מדברים על טמפרטורות שמאוד חשוב לי שתכירו אותם. יש לנו את מושג העיקור ומושג הפסטור. מושג העיקור זה מושג שאנחנו משתמשים כשאנחנו רוצים בעצם להגיד או להביא דגימות מסוימות או חומרים מסוימים או חפצים מסוימים למצב שאין שם בכלל פתוגנים ובפרט גם נבגים. אמרנו שנבגים זה בעצם תצורה שכשאותו חיידק נמצא במצב של סטרס או במצב של עקה או במצב של תנאים סביבתיים לא אופטימליים, אז הוא נכנס בעצם לתצורת נבג למין מצב רדום. במצב של עיקור, התצורה הזאת גם מושמדת. מה קורה במצב של עיקור? עיקור היום אנחנו עושים באוטוקלאב, במכשיר המיוחד, שהוא בעצם מעלה את הטמפרטורה ל-121 מעלות צלסיוס, ומעלה את הלחץ האטמוספרי, וכך כל מה שנמצא בתחת התנאים האלו בעצם מושמד, כולל נבגים. יש לנו עוד מושג שנקרא פסטור, פסטור על שם לואי פסטר שגילה את השיטה, ובעצם הוא גילה שכשהוא מחמם דגימה או איזשהו חומר ל-63 מעלות צלסיוס, ואז מקרר אותה, החיידקים או האורגניזמים החיים בעצם מתים, אבל הנבגים לא מתים או לא מושמדים. עכשיו אני חייבת לציין שייתכן מאוד שיש חיידקים שכן ישרדו גם ב-63 מעלות צלסיוס. אוקיי? בוודאי שרובם לא, אבל ייתכן שכן יהיו חיידקים שישרדו. משמע שחומר שהוא מפוסטר, יש לו בעצם חיי מדף קצרים יותר, לעומת חומר שהוא מעוקר. אוקיי? ואת זה אנחנו רואים בחלב, מוצרי גבינות, כולם עוברים פסטור. אוקיי? ולכן יש לנו את התאריך התפוגה שנמצא על המוצרים האלו. הנקודה השנייה שמשפיעה על חיידקים זה בעצם רמת הלחות. רוב החיידקים זקוקים לרמת לחות מסוימת על מנת להתקיים ולחיות. וכשרמת הלחות יורדת, אז זה פשוט מאוד מאוד משפיע על הישרדות החיידקים, ולכן יהיה להם פחות נוח, אז אולי הם לא יתרבו, אולי אפילו ימותו. נקודה השלישית זה בעצם ה-pH, החומציות או הבסיסיות. גם פה, רוב החיידקים זקוקים לחומציות ניטרלית עד 5.8, משהו כזה. ישנם חיידקים שמסוגלים לחיות גם בחומציות מאוד מאוד גבוהה, כמו הליקובקטר פילורי שחי בקיבה שלנו, כמו חיידקים שחיים על האור שלנו, ששם ה-pH הוא באמת קרוב ל-5.4 או 5.5, אבל בסך הכל הכללי, החיידקים אוהבים ככה להיות סביב ה-6.8, 7 אפילו, שזה בעצם pH ניטרלי. קרקע מזון, כמובן הם צריכים קרקע מזון מתאים, בהתאם להרגלי התצרוכת שלהם, של סוכרים או של חומרים אחרים, שעל בסיס אותם חומרים הם מייצרים חומרי אנרגיה. עוד נקודה זה בעצם אספקת חמצן או גזים אחרים, אז ראינו שיש לנו אורגניזמים שהם אנאירובים ושיש אורגניזמים שהם איאירובים, זאת אומרת אורגניזמים שצריכים חמצן ואורגניזמים שלא זקוקים לחמצן כדי להתקיים, אבל אלו שכן זקוקים לחמצן והם איאירובים אובליגטוריים, הם חייבים חמצן, או אלו שהם אנאירובים אובליגטוריים, הם חייבים שלא יהיה חמצן. אוקיי? לכן אנחנו צריכים בעצם לספק להם את כל התנאים המתאימים בהתאם לתכונות הביוכימיות שלהם.